נו, מה זה הבלגן הזה? פליישמן! אוח, מה קורה פה? מה קורה פה? המלגזן שלך מאחר ב4 שעות, זה מה שקורה פה. יעקב? יעקב, כן. טוב, אז אני בטוחה שיש לו סיבה טובה. איזה סיבה טובה? מה סיבה טובה? שלשום הוא נעלם 3 שעות לפני הסוף, היום הוא בכלל לא הגיע. בסדר. וואלה יופי, מצאתם לכם פרייר. פליישמן. בוקר טוב. בוקר אור. אינדמן הדרק. מה? 12 בצהריים, מה בוקר טוב? הכל בסדר, יעקב? כל דבש, למה? כי אתה מאחר ב4 שעות. לא התעוררתי. פליישמן, אנחנו לא נקים ועדת חקירה על כל עניין של מה בכך. אם הוא אומר שהוא לא התעורר, סימן שהיה לו או לילה קשה, או שיש לו סיבה מספיק טובה משל עצמו. העיקר שהגעת, יעקב, הכל בסדר. יאלוש, נתחיל את היום. תעלה ככה על מדים, בזמנך, ומלגזה. קפה קטן, סיגריה, ואני בא. יום נעים. מלקם כן. טוב, בסדר גמור. פליישמן, תתארגן פה על כל הדברים, תסדר פה, יעקב יסיים, הוא יצטרף אליך. מה זה, לאן אתה חושב שאתה הולך? אני הולך לעשות לי קפה קטן. אתה שתית לפני שעה, אני ראיתי. תחזור לכאן. די עם השכונה. גייז, באמת, היום בשיחת חתך אנחנו נדבר על החתול הזה שיש לי על הראש. נראה לי שכל אחד ייתן לי נקודה לשימור, ורק אחר כך נקודות לברבור. סטופ, כיבוי אישור, אנטולי קרילנקו וניסים שמעוני. מה אני אמרתי על לשחק כדורגל בקצבייה? תעשה אנטולי עצמני. תק ניסים, רגוע, לא אומר שאנטולי מה עושה. אני יודע מה עושה. שירותים בשירותים, יא פנמאי, זה חוצפנות. זה לא דומה, זה בכלל. זה לא דומה, זה בכלל. רגע, יש לי! תעשה שירה שטרף אותה כריש! עושה. גייז, אוקיי. כריש, לא. סנטר, מר כריש, אתה לא אמור לאכול לי את הראש, כי אני אמורה לאכול לכם את הראש, כי אני שירה שטיינבורג ואני אוכלת ראשים. ואגב... לא, באמת, פליישמן זה לא לעניין. כוכבה, תחסכי את זה ממני. אני מצטער, זה לא... לא. אתה לא מצטער. אתה בכלל לא מצטער. אתה יודע למה? כי אתה כבר מזמן לא פה. פשוט קח את הדברים שלך ועוף הביתה. לא מצחיק? לא מצחיק? מפוטר! ביי. היה מצחיק.